רבותי יקרים, רבנו הקדוש זכותו תגן עלינו אמר בשיחות הר"ן, אצל העולם אמונה הוא דבר קטן, אבל אצלי אמונה הוא דבר גדול מאוד. רבנו הדגיש גדול מאוד. אדם צריך לדעת להאמין בקדוש ברוך הוא בתמימות ובפשיטות גמור, שאין שום מציאות בלעדיו, והקדוש ברוך הוא עושה לנו רק טוב. כל מה שקורה לנו, כל ניסיון, כל תיקון, כל קושי, הכל זה לטובה, הכל זה מהרחמים הגדולים של השם יתברך. כתוב בפירוש, מפי העליון לא תצא הרעות, מהקדוש ברוך הוא לא יוצא שום רע. לא קל להבין את הדברים האלה, שיסורים זה לטובה. האדם עכשיו יושב במחלקה, בקומה, לא יודע איזה קומה, בהקרנות, אני אומר לו הכל לטובה, זה נראה לכם נורמלי? זה מדרגה של צדיקים. אז איך אנחנו אנשים פשוטים וחולים, איך אנחנו יכולים להתבונן בדבר הזה שהכל לטובה? רבותיי, אנחנו חייבים להתחיל להתבונן בחסדים ובטובות שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו כל רגע ורגע, כל שעה ושעה, כל רגע שאנחנו חיים, ולא קיבלנו איזה התקף או איזה נקודה או איזה חולי או איזה שפעת. איך אמר לי איזה רופא אחד? מיליונים של חיידקים נסים לכנס לגוף, מיליונים, טיליארדים, אבל הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. הוא גם לא, אין לו הבנה בזה. אדם צריך לדעת שהרבה דברים טובים קורים לנו ביום יום. לדעת תשמוח בדברים האלה. להגיד תודות לקדוש ברוך הוא. ואדם שאומר תודה, הוא מכיר טובה. כתוב שהקדוש ברוך הוא לא אפויה טובה. כל יום לשבת כמה דקות להגיד ריבון של עולם, תודה לילדים, תודה למשפחה, תודה לבית, תודה לאוכל, תודה לקרר, תודה שיש לי בכלל מכשיר כדי שאני אוכל לשמוע בכלל שיעור. תודה רבה שאנחנו שומעים פה בית כנסת, תודה רבה שיש לנו בית מדרש, תודה רבה שיש לנו כיפה, שיש לנו ציצית, שיש לנו פאות, שיש לנו זקן, תודה רבה. שכאלה לא גודל להם כלום, רבותיי. לפני יומיים היינו בחדר, לפני שבועיים, היינו בחדר הקרנות, בקומה 8 לילדים, אין להם כלום, אין שערות, אין כלום. אחרי זה אנחנו למבוגרים יותר גרוע. זה לא דבר כפשוטו לחיות היום. הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו בלי גבול ומידה רק טוב. שפע, חיים, בריאות, רפואה, שפע של תורה, שלום בית. אדם שעבר את היום הזה עם שלום בית יגיד 100 פעמים תודה. אתם יודעים מה זה שני אנשים? למדנו אתמול במסכת סוטה, שני אנשים הקדוש ברוך הוא מושיב יחידים ביתה. אתם יודעים מה זה שני אנשים? כל אחד שונה בטבעו, מכניס אותם לתוך בית אחד. צריך לדעת רבותיי יקרים, הכל בחסדיו המרובים. אין סיבה אחרת. אדם שיש לו שלום בית יגיד 100 פעמים תודה, אני אומר לכם. אדם שיש לו צער צריך לדעת, חד משמעי, שזה הדבר הכי טוב בעבורו. אפילו שלא מבינים. אתם יודעים למה? כי ככה כתבו לנו צדיקים. כי ככה כתבה לנו הגמרא הקדושה. טוב השם לכל ברחמיו על כל מעשיו, זה דוד המלך אומר. אין רע עוד ירד מן השמיים. זה הגמרא אומרת. מפי עליון לא תצא הרעות. בבקשה. התורה הקדושה אומרת בפרשת שבוע, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. מה הכוונה בזאת יבוא אהרון אל הקודש? אומר רבנו נתן, בזאת באמונה. אי אפשר להתקדם, אי אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא ולשום קדושה, לשום השגה ולשום ידיעה מה שמתברך, רק על ידי האמונה הקדושה. כל המלחמות, כל הניסיונות שיש לאדם בעבודת השם מתברך, אי אפשר לנצח רק על ידי האמונה. כתוב בפירוש, אם תחנה עליי מלחמה, אם תקום עליי מלחמה, בזאת, מה זה בזאת? באמונה אני בוטח, בזאת אני בוטח. עיקר ביטחון ותקווה רק באמונה. לכן רבותיי, עיקר ביסוד כל התורה זה רק על ידי שעל ידה יכולים לקנוס לשערי הקדושה ולנצח את כל המלחמות שיש לאדם, זה רק על ידי אמונה. בדור הזה אדם יכול ללכת להשפוז בלי אמונה. אסור לאדם להרים ידיים, אסור להפסיק להתפלל. צריך להבין את זה ידי כתב רבותיי. הרב הקדוש רבי שמעון מריסלוב יריך ימים להסתלק שהיה קרוב לבין 100 שנה. ששאלו אותו במאה אחת הימים. אמר להם, כל הקורות אותי קיבלתי באמונה.
ידעתי כהכל מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כל מה שקרה לו, הכל מהשם. והם רק לטובה. אכן, הרחתי ימים. אדם שרוצה לשמור על הלב שלו, תמיד יחשוב רק על אמונה. השם, אתה עושה הכל. פשיטות, מימות, השם, השם, השם. שידע שלא מגיע לו כלום בעולם הזה. כלום. אדם צריך לדעת. כל מה שאתה מקבל, בית, אישה, ילדים, הכל זה אקסטרה. ככה אמר הרב שמעון מרוסלוב, מי שמערר על הנעשה עמו וחושב שלא מגיע לו כל מה שקורה, לפעמים קוראים לו למעלה כדי להוכיח לו שמה שנגזר היה צריך לקרות, ושפטו אותו בצדק וביושר. לפעמים כותפים את האדם כדי להראות לו, את תתלונן, בוא תראה שהכל לטובה. אבל לאותם שאנשים שמקבלים גזירת שמיים באהבה, אין צורך לקרוא להם לשמיים כדי להראות להם את דרכי השם. לכן הם מארחים ימים. אין כאן שום עונש, רבותיי. צריך להבין שמשמיים לא דוחים שום אדם, לא מרחיקים אותו. האיסורים נועדו לקרב אותו. זה כמו אדם שנדלק לאור אדום ברכב. מה עושה? הוא חוסה לו תיקון. קורא לך משהו, תתחיל לתקן, השם רוצה שתתקן פה. שייך למוסך, המוסך זה הצדיקים, זה תלמידי חכמים. חבל שאדם רואה באיסורים, בהסתרות, התרחקות מהבורא התברר, זה לא נכון. זה לא הכוונה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אוהב את האדם אהבת נפש. האהבה של הבורא לא נתפסת בכלל בשכל שלנו. השם רוצה את כולם. הוא ממתין לכל יהודי שיבוא אליו. גם את הבן הרשע, את כולם. אדם צריך להבין את זה לידי כתב. אין שום הרחקה, יש רק קרבה. אנחנו צריכים לדעת שהשם עושה רק טוב. לכן, אדם שיש לו צער, במה התחזק? יש לך צער, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותך. הוא אוהב אותך. תתחזק, תפנה אליו. גם אם משהו לא הולך כמו שאנחנו רוצים. צריך להמשיך להאמין בבורא עולם שהוא הטוב והמטיב, שהוא כולו רחמים, שכל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. גם אנחנו לא מבינים ולא מאמינים. אנחנו מאמינים שמי שמחזיק, אנחנו צריכים להאמין כל הזמן בקדוש ברוך הוא שעושה רק טוב. לכן מי שמחזיק באמונה, רבותיי, ממתיק דינים ורואה ניסים, רבותיי. הבן ישחי כותב שאדם שפותח את פי ואומר שזה הכל לטובה, אז אפילו אם נגזרה עליו גזרה רעה, זה הופך את הכל לטובה. זה מבטל את כל הגזרות. אדם רואה דבר שנראה לפי השכל שלו בכלל לא טוב, אבל הוא אומר, לא, זה הכי טוב שיש. רבותיי, אומר הבן ישראל, הוא הופך את הכל לטוב. לכן צריך להגיע זה שנוכל להודות על האיסורים. ריבון של עולם, אני אומר לך תודה מכל הלב. אני מרגיש את האהבה שאתה אוהב אותי. עשית לי היום איסורים שאתה רוצה לקרב אותי. צא, דבר איתו. השם, קשה לי עם הצער הזה. אבל תדע לך, אני יודע שאתה אוהב אותי. הקדוש ברוך הוא בעצמו יש לו צער שהוא מצער אותנו. אבל מה הוא עושה? הוא רוצה לקרב אותנו. לכן אני צריך לדעת שיהודי קם בבוקר, הוא קם נשמה תאורה, לא משנה מי הוא, לא משנה מה הוא, לא משנה מה העבר שלו. נשמה של כל יהודי, נשמה תאורה וזקה. מגיע יום כיפור, נמחל כל העוונות שלו, כמו שאומרת התורה הקדושה, כי ביום הזה יכפר עליכם, יתאר אתכם מכל חטאותיכם. אדם צריך להבין, רבותיי, יהודי זה דבר קדוש. לכן תמיד ישמח. השם אוהב ומשתוקק לשמוע את הקול שלנו, שמדבר איתנו, לדבר איתו. את הקול של כל יהודי ויהודי, השמיני את קולך, כי קולך ערב. יהודי יש לו קול כזה ערב, כזה נעים. למה לא להשאיר לבורא? למה לא להודות לבורא? אדם נברא להגיד רק שירות ותשבחות בעולם הזה. שירות וניגונים. אז עכשיו עומר, אז לא מנגנים. אפשר לנגן בפה, אפשר להשאיר לקדוש ברוך הוא. הקשר הכי חזק עם הבורא זה שאדם מנגן ושר, שאדם מדבר איתו, שאדם אומר לו תודות, שאדם שופך את הלב שלו אל השם יתברך, השם רוצה לשמוע את הקול שלנו. לכן רבותיי, אני מבקש לא להתייאש בכלל, רק לשמוח ולשיר ולרקוד
ולאהוב, ולאהוב כל יהודי, ולזכור, יש השם, לא לטעות, לא לטעות, רק לפתוח בקדוש ברוך הוא. ומי שיכניס ויפנים את הדברים האלה, אשרי לו בעולם הזה או בעולם הבא, רבותיי. יהי רצון שנזכה לעבור את היום הזה לשלום. אמן, כן יהי רצון. חזק וברוך.